קפצתי על פרק אחד קטן. אחרי המלחמה, כאמור, היו עוד שבועיים, נדמה לי, למערכת הבחירות. גולדה לא הסכימה לדחות את המועד, למרות שרבים דרשו, גם במפלגה שלה, אמרו, לא ייתכן להמשיך כאילו רק כלום, לא רוצים, אולי העדפות שלנו למועמדי המפלגה השתנו. שום דבר. קיר ברזל. ואז, וכל המפלגות הכינו סרטים, הרי כל אחד יש לו כמה דקות בטלוויזיה, לפי גודל המפלגה בכנסת היוצאת, והמינימום 10 דקות. אנחנו תמיד ישבנו על המינימום, תמיד היו 10 דקות. כל ההכנות זרקנו, לא היה אקטואלי יותר. ואז הייתה בג'נבה ועידת שלום, אחרי המלחמה, שנקראה על ידי קיסינג'ר בשם ארצות הברית וגרומיקו בשם ברית המצות, ומזכיר האום האוסטרי, האידיוט הזה, קורט ולדהיים, והייתה ועידת שלום. אז היה לנו הרעיון, אני אסע כעיתונאי לוועידת השלום, יושב באולם כעיתונאי, קחתי את הצוות, אז הם יצלמו אותי, וזה תהיה חלק מהתעמולה שלנו למערכת הבחירות. וכך היה, יש לי כמה תמונות מאוד יפות. יושב על ביציע של ועידת השלום, אבל כאמור זה לא עזר. ואנחנו הפסדנו בבחירות.